שלום לכולכם, שמח לראות אתכם עוד פעם, ואני רוצה גם לציין שאתם לא היחידים שרואים את הוידאו, יש גם אנשים אחרים וצעירים כגון אבי ישי, ואני לוקח את ההזדמנות להגיד שלום מירושלים. אז היום אנחנו מתחילים עם פרשת לך לך, וכנ"ל הולכים על פירושים של מניטו הרב ליאור אשכנזי. ואז אני אתחיל עם הפרשה, ויאמר אדוני אל אברהם, לך לך מארצך, ממולדתך, מבית אביך, אל הארץ אשר אראך. ויאמר השם אל אברהם. קודם כל אנחנו צריכים לשאול, מאיפה הוא בא אברהם? וחוזרים לפרשה של נוח, כמו שראינו, שהקדוש ברוך הוא רצה להשחית את כל העולם, כולל נוח. ורואים שהוא לא עשה את זה, כי נוח מצא חן בעיניו. זאת אומרת שזה משהו חינם, זה לא בגלל הייחודיות של נוח או בגלל הצדקות שלו, אלא בצורה חינם. וכאן אנחנו רואים בפרק 7, פסוק 1, הקדוש ברוך הוא אומר לנוח, ויאמר אדוני לנוח, בוא אתה וכל ביתך אל הטבע, כי אותך ראיתי צדיק לפניי בדוח הזה. זאת אומרת, הוא אומר לנוח, תבוא אל הטבע עם כל המשפחה, כי אני ראיתי שאתה צדיק. אבל חכמינו קוראים את זה בצורה אחרת, וקוראים את זה ככה, כי אותך ראיתי צדיק לפניי. ואומרים, הכתוב לא נכון, היה צריך להיות כתוב, כי ראיתיך צדיק לפניי. ופירוש של מניטו הוא להגיד ככה, הוא אומר, כי אותך ראיתי, צריכים לפרש כי אות בתוכך ראיתי לפניי. מי האות בתוכך? זה אברהם אבינו, שהולך קדימה. אנחנו ראינו שנוח ויתהלך נורח, זאת אומרת נוח הולך עם הקדוש ברוך הוא, אבל אברהם הוא הולך קדימה. ולכן הקדוש ברוך הוא הציל את העולם בגלל אברהם, ולא רק בגלל אברהם, כי אברהם הוא לא יהודי, אברהם הוא לא ישראל. מתי אברהם הוא ישראל? כאשר יעקב הופך להיות ישראל. ויעקב, ישראל, הוא לא כלל ישראל, הוא לא עם ישראל, הוא בן אדם אחד. מתי יעקב הופך להיות כלל ישראל? כאשר יש בני ישראל. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא הציל את העולם בגלל בני ישראל. ולכן אנחנו יכולים להבין שהקדוש ברוך הוא שומר על עם ישראל, מציל את עם ישראל, אין מה לפחד, מציל אותו כי יש לו תפקיד. יש לו תפקיד בעולם בגלל צדקותו, בגלל שישראל בא לסדר דברים בעולם על ידי מוסריות שלו. וזה התפקיד שלנו, אנחנו נראה למה זה כל כך חשוב. אבל קודם כל, אנחנו צריכים לשאול שאלה לגבי התחלת הפרשה של לך לך. כתוב ויאמר אדוני אל אברהם, לך לך מארצך ממולדתך. לך לך מארצך. זאת אומרת שכאילו אברהם הוא באור כסדים, והקדוש ברוך הוא בא אליו ואומר, אל תישאר פה, זה לא מקום בשבילך, זה לא מקום בשביל עם ישראל שיבוא לעתיד. אתה צריך ללכת לישראל, ואז אנחנו נתחיל את הסיפור. אבל זה לא ככה. כי אברהם בסוף פרשה של נוח, הוא כבר בדרך לארץ ישראל. כי אנחנו רואים שתרח אבא של אברהם, הוא לוקח את כל המשפחה עם אברהם ושרי וכו'. ואז הולכים, זאת אומרת הוא כבר בדרך, אז למה הוא אומר לך לך? זה הדבר הראשון שרציתי באמת להעלות. הקדוש ברוך הוא מתגלה ומברך ומביא ברכה למי שהקדים אותו. קודם כל אתה צריך ללכת, וכשאתה בדרך אז הקדוש ברוך הוא בא אליך ומברך אותך. זאת אומרת, אתה לא צריך להישאר במצב פסיבי. אם אתה מחכה שיהיה סימן של הקדוש ברוך הוא יבוא, יברך אותך, יביא לך ברכה, פה אתה יכול לחכות את כל החיים שלך ולחכות. זה לא העניין. אתה צריך קודם כל ללכת קדימה. טיפה קדימה, לא צריך לפעמים הרבה צדדים.
טיפה קדימה, ואז באה הברכה. וזה אותו דבר מה שקרה למשה רבנו. הוא הלך לכיוון הסנה, וכשהוא הלך לכיוון, שהגיע למקום, אז הקדוש ברוך הוא מגלה למשה מיהו. ואומר, ויאמר השם אל משה, אני אלוהי אביך, אלוהי אברהם, יצחק ויעקב, מגלה, ואז מתחיל כל הסיפור של יציאת מצרים. ואתם צריכים לשים לב, שפה כתוב בפרשה שלנו, ויאמר השם אל אברהם, לך לך. לא כתוב ויאמר השם אל אברהם, אני אלוהי נוח שהצלתי מהמבול וכו'. אומר מדבר איתו ישר, ויאמר השם אל אברהם, איך זה יכול להיות? כמו משה הוא היה צריך להגיד מי הוא. כאן הדבר השני שצריכים ללמוד. אברהם כבר מכיר את הקדוש ברוך הוא. אברהם בגיל רך הוא התחיל להבין שפה כל האלילים זה עבודה זרה. וחיפש את הקדוש ברוך הוא. ואז הקדוש ברוך הוא, כשהוא מגלה את עצמו לאברהם, הוא לא צריך להגיד מי הוא כבר מכיר אותו. אז הוא אומר, ויאמר אדוני אל אברהם, לך לך, ישר. בתוספת ממה שאמרנו, אנחנו צריכים ללכת לקראת הקדוש ברוך הוא, להכיר אותו. וכדי להכיר אותו צריך לשבור את כל המחשבות שנקרא עבודה זרה. עבודה זרה זה לא פסלים, זה גם מחשבות שהם לא שייכים לעם ישראל, שהם לא שייכים לתורה. ואנחנו מגיעים לעניין של המלחמה. היינו צריכים, בזה שאנחנו מכירים את הקדוש ברוך הוא, שמולנו זה אויב. איך אנחנו יודעים? איך היינו צריכים לדעת שהוא אויב? וזה הדבר האחרון שאני רוצה לדבר. זה כשהקדוש ברוך הוא בא לאברהם ואומר לו, אתה יודע שצריך להשחית את סדום, קם אברהם ועם החסד שלו הוא רוצה להציל את האנשים בתוך סדום. הוא אומר לו, אתה רוצה להשחית את כל סדום, אבל יכול להיות שיש אנשים טובים בתוך העיר הזה, בתוך גזה, בתוך המקומות האלה. יכול להיות שיש אנשים טובים, אתה רוצה להשחית את כולם? ומתחיל משא ומתן, 50, אולי 40, אולי 30, אולי 20, אולי 10. אז אנחנו כאילו רוצים ללמוד מאברהם, שאפשר להיכנס למשא ומתן עם הקדוש ברוך הוא, ולבקש חסד ממנו, שלא ישחית את כל העיר. ולא ככה, מניטו מפרש את זה. הוא אומר זה אפר. מה שקורה, הקדוש ברוך הוא בא לאברהם, ובא ללמד אותו, יש גבול לחסד. אתה רוצה לשמור על אנשים שכביכול הם אנשים טמאים, צדיקים וכו', ואז להציל את העיר? לא, יש גבול. יש גבול לחסד. יש גבול לרחם על איזשהו מקום. והגבול הזה זה סוף של החסד. יש מקום של חסד, נכון, יש גבול שהוא הדין, ואז פה צריכים להשחית את המקום, פה צריכים להילחם. מתי? שאתה רואה שאין מוסריות, אין צדיקים בתוך המקום הזה כדי להציל, זה רק חיות, זה רק אנשים רשעים, וזה לא ייגמר, זה רק יגדיל. זאת אומרת, תחשבו, היה לנו סון במלחמת שמחת תורה. תחשבו שאם היינו מחכים לעוד שנה, לעוד שנתיים, היינו מקבלים כפול, פי 2, פי 3, פי 10 ממה שראינו. ואז אנחנו צריכים ללמוד, יש גבול לחסד. חסד, אם אין לה גבול, זה מביא סון. וצריכים באיזשהו שלב להביא דין. ולכל דבר, יש גבול לחסד לכל דבר. תהיה חסד בהתחלה, זה בסדר. תנסה להציל בן אדם, זה בסדר. תעזור לו לחזור בתשובה, בסדר. הגבול מסוים. וזה אתה צריך ללמוד. שיש גבול מצוין
שיש גבול ספציפי לחסד, וכאן מתחיל את הדין. שיהיה לכם שבת שלום, אל תשכחו שהקדוש ברוך הוא שומר עלינו, ומצפה ממנו שאנחנו נלך בדרכו, לא רק בשבילנו, בשביל כל העולם כולו. שיהיה לכם שבת שלום לכולכם, בשמחה, עם כל המשפחה, עם כל האהבה, הכל.